שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון טדי בירושלים. אנחנו עם המשחק המרכזי של המחזור השני בעונת 25-26, ואיזה משחק גדול קיבלנו. בית"ר ירושלים מארחת את מכבי חיפה, אחד מהמשחקים היותר גדולים של לוח השנה של הכדורגל הישראלי. מיגל סילבה עם כדור קצר לבלם הקולומביאני שכבר עושה טעות בכדור הראשון שמוסרים לו. יובנוביץ' עכשיו לאזולאי, אזולאי עיוות וכמעט ימצא את הפינה הרחוקה של סילבה. קרבלי כבר מתחיל את המשחק הזה. זיזה מסמן שהוא קיבל כניסה מזסנו. נעיצת הרגל על הקיצור מאחור. עמיחי זה אדום. זה אדום. זה אדום. הרחקה עם כל הצער היא מוצדקת. זה משחק אגרסיבי מדי. בואי נראה את מוזי, בואי נראה את מוזי, בואי נראה את מוזי לעמוד, וזה לא נכנס. יואו יואו יואו, כמה בית"ר ירושלים הייתה קרובה עכשיו. טימותי מוזי מסתכל על הקורה ושואל, למה עצרת אותי? תסתכל על המהירות של מוזי. תראה את הצעדים. סילבה ראה את זה ראשון. סילבה ראה, אבל תראה את מוזי. מטוס סילון. ועכשיו חזיזה, למרות הפציעה, הוא השחקן שנוגע בכדור הכי הרבה, והמהלך הזה כמעט מסתיים בשער מרהיב שלו, בכדור טוב של חזיזה. ועוד נקיחה מסוכנת של פוטגורנו, תגובה מצוינת של סילבה. פוטגורנו מגיע לקרוב, מפתיע את ההגנה של בית"ר. פוטגורנו, שוב בתאי, חזיזה לא מקבל, אבל יובנוביץ' כן, ועכשיו זה מגיע לחזיזה. הנה נאואל, והנה פוטגורנו, והנה חזיזה, ושום דבר לא נכנס לרשת של בית"ר ירושלים. 5 הזדמנויות היו להם עכשיו, 5. התקפה על התקפה, בית"ר על בית"ר. מטורף. היה פה עכשיו, תקשיב, הכל מהכל, יובנוביץ'. חזיזה, תראה איזה צ'יפ קטן יפה לנואל שמנסה, וגיל כהן עוצר. צהוב ברור לאלי מוחמד. אדום! וואו! וואו! האם לא החמיר שניר לוי עם אלי מוחמד? קשה. אני חושב שזה צהוב. מה אומר שניר? משנה את ההחלטה. אין כרטיס אדום. יש כרטיס צהוב. זה משהו כמו 30 מטר מהשער. וואו! זה לא היה רחוק. בעיטה טובה. זה לא היה רחוק. תשמע, הייתה שם עוצמה אדירה. האזורים המסוכנים. סטיוארט כמעט משתלט. זה מגיע איכשהו לחזיזה שממשיך את זה לקורנו. הנה הזדמנות של מכבי חיפה. וזה הולך החוצה. וואו. תראה אותו. גיל כהן. מוביל התקפה נהדר. חוגי משתלט. מוסר את זה למוזי. מוזי לידיים, באיזה סיומת חלשה של טימותי מוזי. התקפה הכי טובה של בית"ר. כל הקרדיט לגיל כהן שיצא עם הכדור כמו שצריך. גם עומר אצילי סיים את חלקו הערב. סילבה קאני, האיש כנראה יעבור אחרי פגרת הנבחרות או לפניה בימים הקרובים לצד הירוק, כשאנחנו לקראת הדקה האחרונה של תוספת הזמן. דור חוגי הולך לקחת את הכדור הזה מול 3 שחקנים שעומדים לו בחומה, עוד חומה קטנה שם של מורוזוב, והנה הכדור המסובב שהולך בלי מספיק עוצמה, ושניר לוי עכשיו מסיים את המשחק. בית"ר ירושלים 0, מכבי חיפה 0. שתי הקבוצות רצו שזה ייראה טוב יותר. ההרחקה קצת שיבשה לבית"ר, אולי